המבצע בג'באליה רחוק מלהסתיים כשהלוחמים אוספים מודיעין תוך כדי תנועה בתקווה לחלץ גופות חטופים נוספות. במרחב רפיח אוקדם 162 נלחמת בצורה כירורגית ללא הפצצות מסיביות. יושב ראש בית הנבחרים האמריקאי הזמין את נתניהו לנאום לפני הקונגרס והשבוע צפוי להתחיל סבב שיחות להפסקת אש כשחמאס משגר רקטות למרכז הארץ שמי הוא רמי מערוץ לאומנות, ובסרטון זה נסקור את היום ה-233 למערכה להגנת ישראל. דוברות צה"ל פרסמה סרטון המציג את הפעילות הלילית בג'באליה, בה חולצו גופות שלושת החטופים. המודיעין על מיקום הגופות הגיע תוך כדי תנועה בשטח, במבצע שנמשך במקום שבועיים. לוחמי אוגדה 98 נלחמים ומתמודדים מול ירי מרגמות ומטענים של המחבלים שלא נכנעו בבית ספר בג'באליה, לוחמי חטיבת השריון 460 איתרו עשרות רקטות ורכיבים שונים לייצור רקטות, כולל אמצעי לחימה אחרים. עדות ליכולת של המחבלים לראות רקטות ללב הארץ, אילו האזור לא יטוהר ויהיה באחיזה מבצעית. במרכז הרצועה, לוחמי חטיבת השריון במילואים 679 חיסלו מספר מחבלים, וברפיח, לוחמי גבעתי, הנחל וחטיבת שריון 401 חיסלו מחבלים רבים תוך איתור פירי מנהרות ואמל"ח שכולל מטענים, קלשניקובים, רימונים ו-RPG. ביממה האחרונה, חיל האוויר תקף מעל ל-50 מטרות ברחבי הרצועה. לפי פרסום בניו יורק טיימס שמבוסס על ראיונות עם קצינים שלחמו בתמרון הנוכחי ברפיח ויצאו צה"ל משתמש בפחות הפצצות מהאוויר או הפצצות ארטילריות והפצצות שכן מוטלות מהאוויר קטנות משמעותית מאלו שהוטלו בעזה וח'אן יונס מה שמחייב את חמש החטיבות הפועלות במקום לפעול בעיקר רגלית כשמתמקדים בציר פילדלפי והשכונות הצמודות לציר ומתארים את המבנים אחד אחרי השני לפי ISW, גדודי חמאס ברפיח פחות מאומנים ומיומנים מאלו שבצפון הרצועה. למרות שלו פחות מיומנים, היום אחר הצהריים, ממרחב רפיח, היו שמונה שיגורים למרכז הארץ. מספר מהם יורטו. עדות ליכולת שלהם לשגר רקטות ולעתודות להמשיך להילחם על אף הימשכות המערכה מעל לשבעה וחצי חודשים. שיגור המטח היום הצהריים נועד השדר מסר לקראת המסע ומתן המתקרב ביהודה ושומרון היו אתמול שתי התנגשיות אלימות הלילה נעצרו בגזרה שבעה מבוקשים בג'נין, בעת חשיפת מטענים, התפתחו חילופי אש מספר מחבלים נפגעו בחזית הצפונית, חיזבאללה תקף אתמול תשע פעמים הירי של ארגון הטרור נהיה מדויק יותר וגורם לנזק רב לבתי מגורים ורכוש מזכיר המדינה האמריקאי בלינקן שוחח טלפונית עם בכירים ישראלים והציג את דרישתו של ביידן להמשך פעולה כירורגית ברפיח וללא תמרון נרחב על הצורך לפתוח את מעבר רפיח והגברת הסיוע ההומניטרי בו זמנית יושב ראש בית הנבחרים האמריקאי מייק ג'ונסון הזמין את נתניהו לנאום בפני הקונגרס האמריקאי נאום כזה הוא חשוב כדי לתת לישראל עוד תמיכה פוליטית וזמן על מנת להשלים את המבצע ברפיח וגיבוי לכיבוש הצבאי ביום שאחרי הוא כמובן לא יכול להשתמש במושג כיבוש צבאי למרות הצו של בית הדין בהאג ישראל לא מראה נכונות לעצור את הלחימה לאחר הפגישה בין הבכירים בפריז הוחלט כי השבוע תחודשנה השיחות למשא ומתן המתווכות, כלומר מצרים וקטאר, אמורות להוביל את השיחות. חמאס קיבל את הבקשה להצטרף אולם לא נהנה באופן רשמי והתנה את הצטרפותו בדרישה מישראל כי כל עסקת חטופים תוביל להפסקת אש קבועה. ישראל מתקרבת לנקודה שבה אין לה ברירה אלא להסכים לעסקה על מנת לשחרר חטופים לא לפני שהיא מסיימת את כיבוש רפיח וכל ציר פילדלפי. בכל אופן, הקרבות ממשיכים. זו הייתה סקירה של ערוץ לאומנות על היום ה-233 למערכה להגנת ישראל. אם אהבתם את הסרטון, אתם מוזמנים לשתף אותו ולהצטרף לערוץ כמנויים.